חזק וברוך, והרב הגדול מעוז ומגדול, הגאון רבי יעקב זמיר שליטה, חבר בית הדין הגדול, יושב על מדין. אנחנו יושבים ביחד בבית הדין, לפעמים יש תיקים שאנחנו יושבים עליהם הרבה זמן, רק לאחרונה היה לנו איזה תיק, 3 שעות ישבנו על התיק, עד שברוך השם הצלחנו לשכנע שני הצדדים שיהיה גט, מה היה גט? יושבים 3 שעות של תיק אחד בשביל עגונה, בשביל אדם שהוא עגון, ברוך השם, יושבים ביחד, נהנים אחד מהשני כבר כמה שנים, נהיה חמים בשנים, המשיך עוד לכתוב פסקי דינים, להפיץ תורה שבכתב ותורה שבעל פה, דין תורה וידין. הגמרא בשבת, בדף כף א', תחיל עמוד א', ממשיך בעמוד ב'. הגמרא דנה לגבי נר חנוכה, הדלקה עושה מצווה או הנחה עושה מצווה? מה פירוש הדלקה עושה מצווה, הנחה עושה מצווה? כולנו יודעים שיעור זמן שהנר חנוכה צריך לדלוק זה 30 דקות. אדם שמדליק היה שמן של 5 דקות, 10 דקות, אחרי שהדליק הוסיף שמן, זה לא טוב דבר כזה. או אדם שהדליק חלון פתוח או בחצר, הוא יודע שתוך כמה דקות הרוח תכבה את זה. צריך לסגור את החלון, צריך לשים שמן, שיעור של 30 דקות ואחר כך להדליק. מהי הדין? אדם שבדק, יש שמן כשיעור, החלון סגור, הכל בסדר, פתאום ילד הקטן רץ, נתפס הסדר שלו בחנוכיה, טרח, נפל החנוכיה, נכבה כל הנרות. או פתאום היה איזה רוח פרצים, רוח שאינה מצויה, נפתח החלון, והפיל את החנוכיה ונכבה הכל. האם צריך לחזור ולהדליק? דלק, 2 דקות, דקה. רק הדליק, תוך חנוכיה, מה נהיה הדבר הזה? האם הדלקה עושה מצווה? ברגע שהדלקתי, יצאתי את החובה, סוף סוף בשעת ההדלקה הזה היה ראוי לדלוק 30 דקות, ואז בלע, אם זה נכבה, לא אכפת לי בכך. לא צריכים לחזור להדליק, אני עשיתי את שלי. קפתה, שואל הגמרא, קפתה, אין זקוק לה, לא חייב לחזור להדליק. אם תאמר הנחה עושה מצווה, צריך שבמציאות שידלוק 30 דקות אחרי הזמן. 30 דקות, פה זה נכבה מיד, תחזור ותדליק, קפתה, זקוק לה. הגמרא הביאה מחלוקת, מסקנת הגמרא, שהדלקה עושה מצווה, וקפתה, אין זקוק לה. העיקר בשעת ההדלקה היה ראוי לדלוק 30 דקות. אין בחינת השמן, אין שהחלון סגור, ככה דעתו של רב חסדא, רבי זירא, רב אבי ירמיה ורבי יוחנן. 5 גדולי האמוראים שלנו, הם פוסקים שההלכה שההדלקה עושה מצווה. למדו את זה בין היתר, כבר הביאה כמה ראיות, אבל בין היתר, בנוסח הברכה שמברכים, אשר כשאר מצוותיו וציוונו, להדליק נר של חנוכה. הולכים לשון, להדליק. להדליק, זאת אומרת, ההדלקה עושה מצווה. אותו דבר גם לגבי נר שבת. ההדלקה עושה מצווה. נכון שעיקר המטרה של נר שבת, שיהיה נר דולק על שולחנו, שיוכל עונג שבת, יוכל לאור הנר, אבל עצם ההדלקה היא המצווה. ולכן, אם היה נר דלוק בעוד יום, מהצהריים מישהו ידליק נר, נר שבת, נר נשמה, 2 נרות נשמה, שמגיע הזמן של הדלקת הנרות, סמוך לשבת, הוא מחבב וחוזר ומדליק. למה? כי מברכים להדליק נר של שבת. הדלקה עושה מצווה, צריך שיהיה ניכר של לכבוד שבת, לכן מחבב ומדליק. מברך כמובן קודם, ואחר כך מדליק. למה? כי הדלקה עושה מצווה. כמו בחנוכה, כך גם בשבת. ודרך אגב, הנוסח שלנו לא כמו שכתוב בגמרא. בגמרא אצלנו בשבת כף א', סליחה כף ג', שם כתוב שהנוסח להדליק נר של חנוכה. אנחנו מברכים להדליק נר חנוכה. שונה. לכאורה למה? זה לא רק גמרא. זה שאילתות דרב החי גאון, זה הגאונים, עריף, הראש, הרמב״ם ועוד ראשונים. אם כך כתוב הראשונים, 3 עמודי הוראה, צריך לשמוע עליהם, 3 עמודי הוראה. לא, אנחנו עושים לא כמותם. הם אומרים לברך להדליק נר של חנוכה, ואנחנו מברכים להדליק נר חנוכה. מה המקור שלנו? קודם כל, יש בגמרא בסוכה, בדף מ"ו עמוד א', גמרא שם מדברת על ברכה של סוכה, של לולב, וגם ברכה של חנוכה,
שם כתוב בנוסח הברכה להדליק נר של בסוגריים חנוכה. בדקדוקי סופרים שם הנוסח להדליק נר חנוכה. כך כותב בסידור רב סעדיה גאון. כך כותב המאירי. ועוד כמה ראשונים. מרן בשולחן ערוך פסק כך. לברך להדליק נר חנוכה. אשכנזים מברכים להדליק נר של חנוכה. כמו נוסח הגברה, כמו הריף, הראש, הרבב, כמו השילטות, רוב הראשונים. מרן פסק לא כמו דעתו של עמודי הוראה. תקשו על מרן לבית יוסף. הוא כותב בהקדמה שלו שכל דבר הוא הולך אחרי שלושה עמודי הוראה. למה כאן הוא סטה משלושה עמודי הוראה? למה הוא כתב לברך להדליק נר חנוכה? צריך לומר, בית יוסף ראה את שער הכוונות. רבנו אריזל אומר שלפי הקבלה צריכים לברך להדליק נר חנוכה. לפי הקבלה. נפשנו חיכתה להשם. נוצר חסד לענפים. זה ראשי טובות. להדליק נר חנוכה. לפי הקבלה יש בזה עניינים. אנחנו מבינים בקבלה. לפי הקבלה מברכים להדליק נר חנוכה. מרן ראה לא דבר של איסור ויתר. מה זה חילול שבת? זה אסור וזה מותר? סך הכל נוסחאות. נוסחאות, אפילו שכך כתבו הריף ראש הרמב"ם, זה אין בזה קפדה כל כך. יש נוסח של רב סעדיה גאון, יש של המאירי. לכן מרן עזב את הריף ראש הרמב"ם, כתב פה כמו הקבלה. אנחנו לא עושים בדרך כלל כמו הקבלה. ידוע, כולם יודעים את זה, הרדב"ז, הראם, חתם סופר, מרית אלגזי, כולם כותבים שעושים כמו פשט, לא כמו הקבלה. זה דבר שיש לזה מחלוקת, לברך ברכה בשם בית חתנים, בית אבלים, לפי הקבלה כן, לפי הפשט לא, אנחנו לא מברכים. כולה זה ברכה לבטלה. וכאן, יש פה ברכה לבטלה? לא דווקא מנה אם אני אגיד להדליק נר חנוכה, או להדליק נר של חנוכה. לכן אנחנו עושים בצורה כזו, תור רבנו אברהם בן הרמב״ם, הוא היה בן של הרמב״ם, הוא כותב את הנוסח, בתשובות שלו, הוא כותב את הנוסח של הנקה דרכות חנוכה, מה הוא כותב? להדליק נר חנוכה. איך אתה חלק על אבא שלך? אבא שלך כותב להדליק נר של חנוכה. אז הוא כנראה שמח את דקדוקי סופרים, שם מביא גרסאות אחרות בגמרא שלנו, בשבת כ"א. מביא גרסאות אחרות, להדליק נר חנוכה, לא של חנוכה. לכן אנחנו עושים כמו הקבלה, זה לא איסור ויתר. אני לא עושה פה איסור אם אני אעשה משהו אחר. לכן מרן שמח על שער הכוונות ופסק כמו רב סעדיה גאון להדליק נר חנוכה. אחידה נותן איזה הסבר, מרן אחידה. בנר שבת זה לא העיקר של שבת, יש לנו קידוש, יש לנו לחם משנה, יש לנו סעודות שבת, תפילות שבת, אחד הדברים זה תפל, זה נרות שבת, להדליק נר של שבת, בסדר. חנוכה העיקר זה הנרות שבת, זה לא הסופגניות העיקר, העיקר זה הנרות, סליחה, נרות חנוכה, לכן מברכים להדליק נר חנוכה, זה המהות של החנוכה, הדלקת הנרות, פרסומי ניסה, לכן ככה מברכים, זה מסביר את זה אחידה, שנבין את זה, אבל אני יודע להסבר על זה, זה על פי הקבלה, זה על פי הסוד, אנחנו עושים הדבר הזה כמו הקבלה, כי אין פה דבר של איסור ביותר. בפרט בענייני תפילה, אנחנו עושים הרבה דברים כמו הקבלה. אם לא חשש ברכה לבטלה, או איסור, דבר של איסור ביותר, עושים כמו הקבלה. אנחנו כמו החסידים בדבר הזה, הם כמונו, הפוך, הם כמונו עושים כמו הקבלה. הניטאים לא מתחשבים בקבלה, הם עושים בקעת הלבנה, אחרי שלושה ימים, מכין בקעת הלבנה. אנחנו מקפידים לברך אחרי שבעה ימים מעת לעת. למה? על פי הקבלה. מה זה איסור ויתר? בדרך כלל אנחנו אומרים פשט וקבלה כמו הפשט. אז לברך אחרי שלושה ימים, לא, תמתין. זה דבר שיש לו מתירים. זה דבר שלא איסור ויתר, תעשה כמו הקבלה. גם פה אצלנו. אנחנו מברכים להדליק נר חנוכה. כשאני נמצא בכותל המערבי ואני מדליק, אז יש לפני כן מדליקים למעלה, בכותל, עד הכותל יש למעלה מדליקים, ומדליקים אחר כך למטה בכותל עצמו. למעלה מדליק בדרך כלל אשכנזי, אני מדליק למטה. יש שתי נוסחאות, אחד מברך להדליק נר של חנוכה, אשכנזים ככה נוהגים, אני מברך להדליק נר חנוכה. אני מדגיש את זה שכל האשכנזים ישבו, כן, אנחנו עושים כמו הקבלה, כמו מרן השולחן ערוך, קיבלנו הוראת מרן, עושים כמו הקבלה. יש איזה אחד, כתב מאמר לאיזה עלון של חברת אהבת שלום. כתב שם איזה מאמר, הוא כותב ללמוד מדין הזה לגבי על הארץ ועל מחיה ועל הכלכלה, ברכה מעין שלוש, שצריכים להגיד על הארץ, על מחיה ועל כלכלה, כמו דעת הרשב"א, כמו דעת הר"ן, הוא אומר אף הפי שהרי"ף הראש והרמב"ם בעל הלכות גדולות ועוד ראשונים קודמים לחתום
על הארץ ועל המחיה, כלכלה לא אומרים, אפילו אחי, הנה, דרך חנוכה, אנחנו עושים נגד הריף הראש והרמב״ם. למה? יש לנו מנהג אחרת, גם פה. לכן להגיד על הארץ, המחיה ועל הכלכלה. הוא מזכיר אחר כך מה שכתוב בילקוט יוסף, שבספר הרוקח כתב שלא להגיד בעל הכלכלה, הוא אומר, אין דבר כזה בספר הרוקח. הוא כתב בלשון חריפה, או סתם, אין. כתב בלשון חריפה וחלק, בסדר. אתה רוצה לחלוק, אתה רוצה לכתוב, לא היה כמו מרן, זכר צדיק לברכה, שעודד את האברכים לכתוב. אבל למה לשקר? לכתוב, תחפש את האמת, תורה האמת כתיבה. כל אחד יכול לפתוח בבית שלו, ספר הרוקח סימן שין בן, כתוב מפורש, שמברכים על הארץ ועל המחיה, ועל כלכלה לא אומרים, למה? כי אין חותמים בשתיים. שם זה לא סתם נוסח, להדליק נר חנוכה, להדליק נר של חנוכה, זה לא סתם נוסח כמו הקבלה, שם זה יש בעיה אחרת, זה מחלוקת הלכתית, אין חותמים בשתיים, מחיה זה דבר אחד, כלכלה זה דבר אחר, זה מה שעושה כל מיני עסקים ומתעשר, יש כאן דברים נפרדים, אין חותמים בשתיים, כמו שאומרים, מנחם ציון ושעה באב, בקעת נחם, מנחם ציון הוא בונה ירושלים, זה לא טוב, מנחם ציון בבניין ירושלים, ככה הנוסח הנכון, שזה דבר אחד, איך אני מנחם ציון בבניין ירושלים, כשעושה את זה מנחם ציון הוא בונה ירושלים, זה כמו שתי דברים נפרדים, מנחם אותנו וגם כבונה ירושלים, אין חותמים בשתיים, לא דבר גם פה, על הארץ ועל המחיה זה דבר אחד, אם נוסיף על הכלכלה זה עוד דבר, שתי דברים זה, שתי דברים, הם חותמים בשתיים, זה מפורש, לא רק בספר הרוקח. קודם כל מה שהוא כותב שאין דבר כזה בספר הרוקח, כן, יש דבר כזה. כל אחד יסתכל בסימן שימי. ושלחתי להם מכתב, זמן, לפני כמה שנים. איך אתם כותבים שאין דבר כזה ואתם תוקפים, כותבים לשון חריפה? טוב, לשון חריפה יש לכם נגיעות, בסדר. אבל למה אתם משקרים? מותר לשקר בהלכה? כתוב מפורש. ואדם לחברו, אם באמת הוא היה צודק, בסדר, חוזר בי, אם היה צודק, האמת יורד דרכה, אבל כתוב מפורש, בסימן של מם, שם הוא גם מסביר את זה, שאין חותמים בשניים, יותר מזה, בית יוסף, שמביא את הגרסה, של הריף הראש והרמב״ם, שהם כותבים, וכן בעל חות גדולות, על הארץ ועל המחיה, אז הוא כותב, בית יוסף, ולא יותר, רק את זה, על הארץ ועל המחיה, ולא יותר, למה ולא יותר? אם זה רק עניין של נוסחאות בעלמא, מה זה ולא יותר? משמע מבית יוסף שיש כאן קפדה, להגיד על הארץ על המחיה ולא יותר, אם נגיד יותר ועל הכלכלה, אין חותמים בשתיים. כן, המתפלא, יש ספר, אחד מרבני בני ברק, עליו השלום, הוא כותב, מאחר ממצאנו להרשב"א ולהר"ן, מצאנו אולי עוד כמה, שאומרים להגיד על הארץ על המחיה ועל הכלכלה, וכן אותם הנוהגים, נגיד על הארץ המחיה וכלכלה, ימשיכו מנהגם, ככה הלכה, ככה הוא כותב. ומעיר על הקוט יוסף עוד הפעם, מי אותנו מעיר עלינו. אבל להתפלא עליו, מה הוא לא ראה את הבית יוסף? אתה רוצה כותב מפורש, ולא על המחיה וכלכלה, אלא אולי יותר, רק על המחיה, על הארץ על המחיה, זה הכל. למה? כי אין חותמים בשתיים, זה לא סתם נוסח, זה דבר שקפדה בדבר הזה. אז תביא את הרשב"א, תביא את הר"ן. יש לנו עבודה רעה, יש לנו כללי הפסיקה. לכן צריכים להקפיד על הארץ ועל המחיה. היה אצלי פעם רב גדול מרוקאי שיהיה בריא, הבאתי לו כיבוד, עוגה, הוא כנראה אהב את העוגה הזו, הוא אכל שיעור, אחר כך בירך על המחיה, הוא חותם אצלי בבית, ברוך אתה השם על הארץ, המחיה והכלכלה. אמרתי לו, מה זה? כמו שאתם מקיימים בבית, אנחנו מסכים בקוט עושה וגיד על הארץ ועל המחיה, זה אין חתמים בשתיים, ככה נהגנו למרוקו. אמרתי, כשכבודו יחזור למרוקו, הוא הולך למלך, שם תברך על הנוסח הזה. אבל כבר זה, זה נגד מרן. אבל אני לא איזה נוסחאות, נוסחאות, לא ראית בית יוסף, שלא להגיד על הארץ המחיה כלכלה, אלא על הארץ ועל המחיה, זה קפדה בדבר, אין חותמים בשתיים. אה, טוב, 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 שמע אותי, לא יודע אם הוא שינה דרכו, לפעמים יש להם איזה עקשנות, לפעמים יש להם, מה, ככה נהגו מרוקו, בסדר, ארץ ישראל, מנהג כמוד עת מרן, קיבלנו עוד מרן, כל אחד עסק מנהג אחר, עסק, תהיה ארץ עדרים עדרים, הרי מרן כותב בהקדמה שלו, שכל החיבוש שלו בשולחן ערוך, כדי שיהיה תורה אחת לעם ישראל, זה המטרה. אז אם זה המטרה, זה יעשה ככה וזה יעשה כל אחד, לכן צריך לעשות כמו דעת מרן, לחתום על הארץ ועל המחיה. טוב, לגבי נר חנוכה, שם זה לא דבר של איסור ביתר, אין פה בעיה של חתמים בשתיים, סך הכל נוסחאות,
על הארץ ועל המזבח, להדליק נר חנוכה, אני נר של חנוכה, אין לו בנפקא מינה. אם על פי הקבלה להקפיד להגיד להדליק נר חנוכה, אז ככה אנחנו עושים, מברכים להדליק נר חנוכה. כל פנים, בנוסח הברכה שמברכים בהדלקת הנרות, הגמרא למדה שהדלקה עושה מצווה. והגמרא מקשה, הורמינו, אתה אומר הדלקה עושה מצווה? קפתא אין זקוק לה? נכבה, לא צריך לחזור להדליק? יש לי קושיה עליך, ברייתא. כתוב ברייתא, מצוותה של נר חנוכה, מי שתשקע החמה עד שתכלה רגל מן השוק. הזמן של הדלקת הנרות, מזמן השקיעה עד שתכלה רגל תמודאה. הייתה אומה אחת שתמודאה, שיהיו חוטבי עצים. הם היו חוזרים הכי מאוחר לבית שלהם. אז לא היה חשמלים ברחובות, לא היה מכוניות עם חשמלים, היה הכל חשוך. אז כשצד היה אור, או ממשיכים עוד למכור את העצים שלהם. נבי. אבל ברגע שכבר החשיך, זה בערך כותב הריף, שזה בערך חצי שעה. גם הרמב״ם כך כותב שזה חצי שעה, אז מי ששיקע החמה עד תכלה רגל מן השוק, זה זמן של הדלקת נרות חנוכה. ואת הגמרא, מהי לאו שאם קפת זקוק לה? צריך שנר חנוכה ידלק מהשקיעה עד חצי סוף חצי שעה. אם נכבה צריך לחזור להדליק. למה הנחה עושה מצווה ולא הדלקה עושה מצווה? איך אתה אומר הדלקה עושה מצווה? זה הגמרא מקשה. תרצת הגמרא שני תירוצים שזה דווקא מינה. תירוץ אחד, לא. די לא הדיק מדיק, זאת אומרת זמן של הדלקת נר חנוכה זה מהשקיעה, התעקפת, היה לך איזה פקק, הגעת לבית יותר מאוחר, היום השקיעה בחנוכה תהיה השקיעה ביום הראשון ב-4.41, היום השני 4.42, זה משתנה קצת, בכל אופן באת מאוחר אחרי השקיעה, הגעת נגיד ב-5.10, 5.15, אתה יכול להדיק. די לא הדליק מדליק, כל חצי שעה מהזמן הזה אתה יכול להדליק את הנר חנוכה, זה הפירוש, לא חייב שיהיה ידלק חצי שעה ואם לא נכבה צריך לחזור ולהדליק את זה, לא, הדלקה עושה מצווה, קפת אין זקוק לה, די לא הדליק מדליק במשך כל החצי שעה הזו, זה תירוץ ראשון. תירוץ שני, אמרת הגמרא, אינה מה לשיעורה, צריך לתת שיעור שמן או נר שיחזיק לפחות שידלוק חצי שעה אחרי הזמן, אם מדליק מוקדם אז יעשה הרבה שמן שידלוק חצי שעה אחרי שהגיע הזמן של הדלקת הנרות. שיעור של השמן, הולכים לראות צבעוניות, זה נדלק 35 דקות משהו כזה, אם מדליקים את זה בזמן ההדלקה בסדר, יש חצי שעה בסדר, בערב שבת למשל שמדליקים בעוד יום אי אפשר לסמוך על נרות כאלה, אני צריך לקחת נרות גדולות יותר שיוכל להחזיק לפחות חצי שעה, הנה מה לשיעורה, זה הפירוש. מצוותה, מי שתשקע חמה עד חלק מן השוק, שיעור של השמן, שהשיעור הזה, שזה חצי שעה. שון הברייתא, מי שתשקע חמה, משמע רק מהשקיעה. לפני השקיעה, ב4.5, 4.15, 4, הוא לא יכול להדיק. זה עדיין יום. שגה בתיארה, מה אם יענה? קרה משמע שון הגמרא. יש חידוש על הרשב"א, וגם הר"ן מסכים איתו בשבת, בדף ט. הם כותבים, אפשר להדליק נרות חנוכה לכתחילה מפלג המנחה. מה זה פלג המנחה? שעה ורבע, לנו הספרדים, שעה ורבע קודם צאת הכוכבים. אני אומר תמיד, ספרדים, אשכנזים, יש כאלה שלא מבינים, מתרכזים, מה זה? מה אני אעשה? הרמה כותב משהו אחד, הר"ן כותב משהו אחר. אנחנו הספרדים קיבלנו הוראות מרן לבית יוסף, אשכנזים מוצאים ביד רמה, אז לא אני אשם שיש את הדברים האלו. אשכנזים עושים חשבון שעה ורבע קודם השקיעה. זה יוצא יותר מוקדם. אנחנו הספרדים יותר מאוחר. שעה ורבע בשעות זמניות כמובן, לפני צאת הכוכבים. זה נקרא פלג המנחה. אפשר לפרק בערבית, זה כבר נקרא ערב, מה נקרא. אומר הרשב"א וגם הר"ן כותבים, אפשר להדליק נרות חנוכה מפלג המנחה. כבר מארבע, אפילו לפני ארבע, אדם עושה חשבון צאת הכוכבים. כשעה ורבע כמה זה יוצא, שעות זמניות, בסביבות 4, אפילו לפני כן קצת. עכשיו, דרך חנוכה להדליק כבר בשעה כזו, פלג המנחה. הביאור בדעת הרשב"א והר"ן, מה פתאום אי אפשר ככה? ותראה, בערב שבת, יום שישי, אפשר להדליק, יש תשקע חמה, צד רגע מן השוק. מה, מהשקיעה לבוא להדליק נר חנוכה? זה כבר חילול שבת, זה הדלקת נר. על כוחך שמדליקים, מי בעוד יום? אז מה עשו חכמים? שני שיעורים? שיעור אחד לערב שבת, שיעור אחד ליום חול,
איך ידחה דבר כזה? על כוחך שיעור אחד להם חכמים. לכן יכול להגיד גם ביום חול, כמו שמקדמים שבת בעוד יום מפלג המנחה, גם ביום חול מדליקים בחנוכה כבר מפלג המנחה. כנראה שזו הסברה של הרשב"א והר"ן. אבל זה לא להלכה. דעת בעל הלכות גדולות, שדווקא משקע החמה, וכן דעת הרמב"ם ועוד הרבה ראשונים, שדווקא מהשקיעה, אבל לא פלג המנחה. אבל שאלו את הרשב"א והר"ן, כך כותבים. אומר השולחן ערוך פוסק לנו להלכה, אם היה טרוד או אנוס, היה לו איזה אונץ, יכנסה לחוץ לארץ, אז כל מיני סיבות שהם, טרוד או אנוס, יכול להדליק לחנוכה מפלג המנחה, ניתן שמן, כותב מרן, ניתן שמן עד שיעור תכלה רגל מן השוק. עד נגיד 5.5 בערך, כן? לא מדייק בדיוק, 5.5 ניתן שמן הרבה. או נר שעבה גדול, שיוכל להחזיק הדלקה עד לפחות 5.5. אז מישהו טרוד או אנוס, מדליק לחנוכה מפלג המנחה. בבית הכנסיות, פעילים בעוד יום, והציבור כולו מתפזר, אם הגיע הזמן של פלג המנחה, מדליקים לחנוכה בברכה. בכותל המערבי שעושים הדלקת הנרות, דרך אגב הרב אלישיב, הוא היה נגד זה שמדליקים נרות חנוכה ברחבה של הכותל המערבי. הוא אומר, אין תקרה, זה לא מתכנסת, זה לא איזה בניין, איזה מבנה, אוהל, משהו, שום דבר, זה מעלה פתוח. איך תברך שם על הדלקת שם? של חנוכה. אם מדליקים בפנים, תוך המנהרות, בפנים, אז זה כבר שתקרה, יש הכל, תברך, כמו דין של בית כנסת, אבל לא ברחבה. מרן חלק עליו, מרן לא הסכים לרב אלישיב. זה מקום קבוע לתפילה, ברחבת הכותל המערבי, כשאין גשם, מפעלים שם קבוע, זה בית כנסת, יש לזה דין, לכן מדליקים שם עם ברכה. יש כמה רבנים שמקדימים קצת, מדליקים את הנר חנוכה קצת מוקדם. בסדר, סומכים על הרשב"א והר"ן, סומכים על השולחן ערוך, שמרן כותב עם טרוד או אנוס, מדליק מפלג המנחה. כשאני התחלתי להדליק בכותל, לפני כמה שנים, אני מקביל להיות להדליק דקה אחרי צאת הכוכבים. יש את הכוכבים? מה לא, תעשו בינתיים מנחה, אחרי זה כמה שירים תעשו, שתי מתזמורת, תעשו כמה שירים תעשו, עד שהגיע צאת הכוכבים, ואז אני מדליק עם ברכה. כי אני לא טרוד ולא אנוס. מרן כותב עם טרוד או אנוס, להדליק מפלג המנחה. אנחנו טרודים, אנחנו לא אנוסים. בשביל מה? לכן מחכים צאת הכוכבים. הלשון של הגמרא, מי שתשקע החמה. הרמב״ם מפרש, שקיעה. ב-4:41 זה הזמן. גם הגאון מווילנה אומר, שזה מהשקיעה. יש סתירה בגאון מווילנה, אבל פשטות, במעשר רב כתוב בשם הגאון מווילנה, שמדליקים בדיוק בשקיעה. אבל אנחנו בספרדים מדליקים צאת הכוכבים. אם השקיעה ב-4:41, 19 דקות אחרי השקיעה שלנו, זה נקרא כבר צאת הכוכבים. מעגלים את זה, אומרים 20 דקות. כשרוצה לדייק, לפעמים השעון לא מדויק, מפגר, ממהר, מה מכינים כעגלי הבעלים. לפעמים לא מדויק, אז הוא יעשה את זה דקה קודם, נכון? לכן, אנחנו אומרים 20 דקות. 20 דקות אחרי השקיעה, זה נקרא זמן של צאת הכוכבים. כתוב בגמרא בתענית, בדף בית עמוד א', כל תענית שלא שקעה עליו החמה, אין התענית. ובדם התענה ואכל ב-4:41 אכל, לא תענית, חבל, קיבלת עליך תענית, או תענית של הבעת תעניות. תראו בשולחן ערוך בסימן תק"ס"ב בהלכות תענית, מרן כותב, כל תענית שלא שקעה עליו החמה, לשון הגמרא, ומרן מוסיף, דהיינו שלא השלימו עד צאת הכוכבים, אין התענית. לא מסתכלים 4:41 בשקיעה, תענית שלא שקע עליו החמה, כמובן סוף השקיעה, תן סוף השקיעה, זה נקרא צאת הכוכבים, בחמש בערך זה נקרא צאת הכוכבים, אם לא, לא נקרא תענית. בשער הציון למטה כותב שזה לא רק תענית יחיד שקיבל על עצמו, גם בתעניות ציבור, אומר תשעה באב, יום הכיפורים, שמפסיקים בעוד יום, פשיטה, שזה נקרא צאת הכוכבים, אבל גם שער התעניות, צום גדליה, עשרה בטבת, כל תעניות כולם מדליקים סליחה, מתענים עד צאת הכוכבים, במיוחד לפני כן בעשרה בטבת או ב-17 בתמוז, חבל, עשית תענית שחכמים תקנו לנו, שהתאבד ירושלים זוכה לראות בבניינה, לכן צריך לחכות עד צאת הכוכבים. יש איזה חכם אחד שפסק שבתעניות דרבנן, מי אחרי השקיעה זה בין השמשות, ספק יום ספק לילה, אם אין ספק דרבנן נקולה, אפשר לאכול כבר מיד אחרי השקיעה. הוא אומר שככה הוא שמע מהרב
מאיר ועקני, קשה לי להבין לו, כי כל האחרונים, קודם כל הראשונים, יש לנו רבנו תם, שכותב מפורש בספר הישר, מה שכתוב, כל תענית שלא שקעה עליו החמה, אין התענית, הכוונה צאת הכוכבים, תוספות ומלאכות בדף כף עמוד ב', עבודה זרה בדף למדלת, כותב מפורש, שהכוונה צאת הכוכבים, רב כן ספר המנהיג, אחד מהראשונים, גם כותב, מה פרוש שתשקע עליו החמה, צאת הכוכבים, ככה מבואה בהגאות מודרכי, כך כותב הראש, כך כותב הבן שלו, עטור, כך פסק לנו ברב השולחן ערוך שעכשיו קראתי לכם, בסביבת תרקוס המכבד, שזה הכוונה היא, קצת הכוכבים, מה שהוא טען, שזה ספק דרבנן לכולה, הרבה יבלו מהטענה שלו, אבל לא קראו שער הציון, שער הציון דווקא בקטע הזה, העריך הרבה בנושא הזה, הוא מסביר, עיקר הדין קמינן, כמו רבי יוסי, שקצת הכוכבים, סליחה בין השמשות, זה נכנס וזה יוצא כהרף עין. מתי זה כפי רבי יוסי בין השמשות, סליחה קצת הכוכבים? בגמר בין השמשות של רבי יהודה. 441 ספק או ספקה זה לפי רבי יהודה. גמרת 5 בדיוק כהרף עין. לא יודעים אם תמצא בדיוק, זה נכנס, זה יוצא. דקה, שנייה אחת בין השמשות, אחר כך יוצא את הכוכבים. הלכה כמו רבי יוסי. בערב שבת אנחנו מחמירים כמו רבי יהודה. פורשים ממלאכה ב-441, קצת לפני כן כמובן תוספת שבת, אבל מחמירים כמו רבי יהודה, זה חומרה. אבל בעיקר הדין, חומרה בדבר דאורייתא, אבל בעיקר הדין כמו רבי יוסי. ממנה גם בתענית, איך אדם יוכל לפני כן, ספק דרבנן לכולה. עיקר הדין כמו רבי יוסי, אין פה בכלל ספק. אני כמו רבי יוסי, אם כמו רבי יוסי, צריך לחכות, ספק כוכבים. זה קשה לי להאמין שככה אמר לו חכם מאיר ועקנין. הוא היה מחובר לכל רבני פורת יוסף, היה מאוד מאוד בקשר הדוק עם מרן, זכר צדיק לברכה, הוא הכתיר אותו, הוא הביא לו את הגלימה לקרב ראשי לתל אביב באלף תמוז תשכ"ט, הוא הכתיר אותו והיה בקשר הדוק איתו, לא מאמין שכך הוא אמר, נגד כל המנהג של כל עם ישראל, כל הדורות כולם, כל חכמי הדורות, כולם כותבים, זה יצאת הכוכבים, כמו רבנו תם, כמו המנהיג, כמו הגאון מרדכי, כמו הראש, כמו שאמרתי לו שם, אז מה אתה שפתאום השם ממציא, ספק דאמנן לכולה, רוב האחרונים, רובם ככולם, אולי הכל, אני לא אומר כל, כי הוא לא יודע ענן ענן מני איזה אחרון, אבל כל האחרונים כותבים, כל תענית צריך שיהיה, וכן גם לגבי עיני חנוכה, מה שכתוב, שישקע חמה, כוונה סוף השקיעה, כוונה צאת הכוכבים, צריך לחכות, של צומות האלו, צאת הכוכבים, גם לא חנוכה, צאת הכוכבים, כך כותב הבית חדש, כ-400 שנה, כך כותב שיעורי כנסת הגדולה, למעלה מ-300 שנה, כך כותב בעלייה רבה, כך כותב תפילת דוד, רבי דוד אמר, כך כותב פרי מגדים, 300 שנה, כך כותב יחמדת ימים, שחד הרבתם, אמר מרדכי, לפני למעלה 200 שנה, כך כותב בחיי אדם, דרך החיים, תוספת החיים, מרן החידה, הבן איש חי, הקף החיים, ככה ההלכה, זה כל האחרונים, כולם קודמים, תמיד שכתוב, משישקע, לגבי חנוכה, לגבי תעניות, הכוונה סוף השקיעה, ואז הכוונה היא מצאת הכוכבים, אתה בא שם חולק על כולם, ולא, מה אתה מוציא תורה חדשה? אוי ואבוי, אחר כך לאיפה נגיע? אחר כך נגיע לרפורמים, לתורה חדשה, צריך לעשות כמו שעשו כאן מסורת שיש בידינו, כל הפוסקים, הראשונים, האחרונים, המסורת בידינו, כמו שהסביר את זה בטוב טעם בספר שער הציון, לכן ככה הנחה למעשה, מה שכתוב פה בשולחן ערוך, מצוות נר חנוכה, ושתשקע החמה, הכוונה היא סוף השקיעה, צאת הכוכבים. יש חלק מהאשכנזים שנוהגים להדליק בשקיעה, לא כולם, אני לא מכיר כך במנהגים של חלק האשכנזים, אבל יש כאן הנחה נוהגים, ביודק בשקיעה, כמו דעת הגאון מווילנה. המרדכי כותב, כמו דעת הרמב״ם, מהשקיעה. הגאון מרדכי שפכן הזכרתי לכם, הוא כותב קצת הכוכבים. חלק בין הגאון מרדכי לבין המרדכי. אבל מרן השולחן ערוך פוסק, מהשקיעה. אנחנו קיבלנו רות מרן, לא יכולים לעשות כמו גאון מווילנה. הפי חדש פוסק מהשקיעה. הוא חולק על מרן השולחן ערוך. וכולם יודעים, כמה פעמים סיפרתי פה, מה שכותב בגינת ורדים, שכל חכמי מצרים, אלכסנדריה, קהיר, כעסו על הפי החדש, הוא חלק על מרן, לפעמים הוא חלק גם על ראשונים, ועשו חרם ללמוד בספרים שלו. למה הוא חלק על מרן? היה להם כוח, היה להם את הכוח הזה, קצת חרם. הראש כותב בכתב לאיזה אחד ששאל אותו, מה זה לפני 700 שנה, נכון? ראשון. והוא התעקש, הביא לו ראיות, חזר לו בחזרה הראש, כל הראיות שלו דחה. עוד פעם, הוא ראה שהוא מתעקש, הוא אמר, אתה לא חוזר בך, אני אדון אותך כזקן ממרא, אתה תהיה חייב ידוי. מה זה, על מה?
ויכוח בהלכה, הלכות שבת משהו, זה כבר זקן ממראה, כבר חייב מידוי, צריך להעמיד את הדת על תילה. לא כל אחד אבל יעשה מה שרוצה בתורה שלנו. יש לנו תורה, יש לנו הלכה, כל אחד יעשה מה שכתוב בתורה. יש לנו פה הלכה, אנחנו קיבלנו רואות מרן, כך כתבו כל האחרונים. לא להגיד לא, אנחנו עושים כמו הרמב״ם, מה הרמב״ם אמר? משקיעה, בסדר, לא יודעים את הרמב״ם, כל האחרונים שאמרתי עכשיו, לא יודעים את הרמב״ם, אבל יש לנו את הראש שחולק, וככה המנהג בידינו, כמו שאומרים לגבי תענויות, כך פסק לנו מרן גם כן, עושים כמו דעת מרן, כמו נאסוף השקיעה, צאת הכוכבים, כמו רבנותם, כמו תוספות, בפרט שבדברי הגאון מווילנה יש סתירה. כאן, לפחות חנוכה, הגאון משמע שהוא סובר שמדליקים בשקיעה. כך מבואר רק בספר מעשה רב, ספר שערי רחמים, על הגאון מווילנה כותב מפורש, שלפי דעת הגאון מווילנה מדליקים בשקיעה, בסדר. אבל ביורה דעה, בסימן רס המחבב, זרחות מילה, סיף קטן מזיין, כותב הגאון מווילנה, הברייתא דמצוות חנוכה משישכח אמר רבי יהודאי, אבל ענן כמנן כרבי יוסי לחומרה, תסביר עלי כל בשמשות של רבי יהודה יום גמור, אחר כך קצת הכוכבים מיד כרף עין זה נקרא לילה. אומר הגאון מווילנה, משום אחי כתבו הפוסקים בתענית ובחנוכה, שימו לב, תענית וחנוכה דבעינן שיהיה קצת הכוכבים, זה לשון מפורש של הגאון מווילנה. בספר תשובות והנהגות של הרב שלמה ברוך הוא מביא גם כן, הוא כותב עדות מחכם אחד, הוא כותב על עצמו בשער דין ונכד לגאון מווילנה, הוא אומר שהוא מיוחס לגאון מווילנה, מביא עדות של חכם אחד שבית כנסת של הגאון מווילנה הדליקו בצאת הכוכבים, לא כמו שכתוב במעשה רב אלא כמו שכתוב בגאון מווילנה ביורה דעה סימן רס המחווה. ככה מביא החזון איש עשה הרבה דברים כמו הגאון מווילנה, אבל כאן הוא עשה, הדליק נרות חנוכה 20 דקות אחרי השקיעה, לא כמו הגאון מווילנה מה שהביאו משה במעשה רב, לא, אלא עשה כמו הגאון מווילנה ביורה דעה סימן רס המחווה וכמו השולחן ערוך, כך הוא עשה, ספר שקיעה, צאת הכוכבים, כך נהג החזון איש. ספר שמש ומגן, שחיבר אותו הגאון רבי שלום משאש, זכר צדיק לברכה, מביא את החכם שהזכרתי לפני כן לגבי תעניות, שאומר בשקיעה, וגם בחנוכה שקיעה, ותקף אותו, נתנו על הראש. מה פתאום אתה משנה את המנהג שלנו? ההלכה היא, מדליקים לחנוכה וצאת הכוכבים. אחרי צריך לשים לב לזה. מישהו אנוס, או טרוד, והמרן כתב, יכול אפילו לפני כן. ובפלא גם מלחה יכול, אבל לא כל אחד נקרא תרוד ויאנוס עד שמגיע חנוכה, כל יום חנוכה, לכן יחכה לצאת הכוכבים. נסתכל בלוח השנה של אור החיים, זה לוח שנה מדויק, ביקורי יוסף, יש כמה לוחות שנה שזמן האחרון שיוצאים מדייקים, ואז כתוב זמן השקיעה, נעשה חשבון 19 דקות או 20 דקות אחרי השקיעה, ואז נתחיל שם ייחוד, מי שנגיד שם ייחוד, מרן לא יאמר שם ייחוד, מביא נועם ומדיק, מברך. יש כאילו צדיקים, אשרים אשר חלקם, כל מצווה רואים השם ייחוד, כדי לראות את הכוונה. כמה אלה מצוות צריכות כוונה, וגם מצוות הרבנן, מצוות צריכות כוונה. דיברנו על זה כמה פעמים. מי שרוצה לומר השם ייחוד, יכול לומר את זה כבר בחמישה לחמש. לא חייב בגלל שם ייחוד בצד הכוכבים. העיקר שההדלקה, הברכה וההדלקה, זה יהיה אחרי צאת הכוכבים. ככה הלכה. ככה נהג האדמו"ר מגור, בעל בית ישראל. הם מקפידים, חסידי גור, לא להזכיר את השם של האדמו"ר, אדון מרבן שלו, אני שנה שעברה הזכרתי את השם שלו, שלחו לי מכתבים, איך אתה מזכיר, אדון מרבן שלו, אז אני לא מזכיר, אדמו"ר מגור, בעל בית ישראל, הוא ככה נהג, היה מדליק נרות חנוכה 20 דקות אחרי השקיעה, צאת הכוכבים, היה מדליק, כל שכן אנחנו עושים את זה. טוב, אני מדבר על זמן של צאת הכוכבים של הגאונים, שקיעה שלנו, גלגל החמה חסה מעינינו, עבר 20 דקות אחרי זה, 19 דקות, מדליקים לו חנוכה, נכון? יש לנו אבל צאת הכוכבים של רבנו תם. לפי רבנו תם, 58 דקות אחרי השקיעה, זה עדיין יום גמור, כל שעות זמניות, כן? אני לא מדייק בדיוק. 58 דקות בשעות זמניות, זה יום גמור. אחר כך יש לך כרבע שעה בערך, זמן של ספק יום, ספק לילה. למעלה משעה, שעה ועשר דקות, משהו כזה, תולי בקיץ, בחורף, זה כבר צאת הכוכבים. אז זכורה, אנחנו פוסקים כמו רבנו תם. מרן פסק בסימן רס המחווה א' הלכה כמו רבנו תם. ואנחנו מחמירים מוצא שבת כמו רבנו תם משתדלים, כן? כמו רבנו תם. אז בואו נעשה גם בנר חנוכה. למה מדליקים בשעה חמש נרות חנוכה?
עשו חשבון מתי זה יצא רבנו תם, 10:50, לא יודע מתי יצא רבנו תם, 6:00, יצא רבנו תם, נדליק לחנוכה ברבנו תם, קיבלנו הוראות מרן, מרן פוסק כמו רבנו תם, לא, רק בשבת אנחנו מחמירים מוצאי שבת או מוצאי כיפור, משום חומר האיסור של לא תעשה, לכן מחמירים, זה, יש בזה סקילה, מיתות בדין יש בזה, או כרת, לא היה דין והתראה, זה דבר חמור כל כך, לכן מחמירים מחכים לרבנו תם. בדבר של עשה, מצוות עשה, מי שמתן מצוות עשה וחזר בתשובה, לא זז משם עד שמוחלים לו, כל שכן בעשה דרבנן כמו חנוכה, אין כאן בעיה של כרת וסקילה וכדומה, פה לא צריכים להחמיר כמו רבנו תם. גם לגבי ספירת העומר, אף אחד לא מחמיר, אולי כן, אבל הפשטה הוראה, לא מחכים לספור את העומר שמגיע צאת הכוכבים של רבנו תם, לא, לא מחכים, אנחנו מדקדקים, מחכים את צאת הכוכבים של הגאונים, 20 דקות אחרי השקיעה שלנו, שהחמה מתחסת מעינינו, זה זמן של הגאונים, וכך אנחנו עושים. כך כותב בספר מנחת כהן, לפני 360 שנה נתפס הספר שלו, הוא היה קצת לפני כן, כן? קרוב ל-400 שנה, זה מגדולי האחרונים, מנחת כהן, כך כותב כן, מרי נבון, בספר גט מקושר, שהמנהג כמו הגאונים, רק לחומרה אנחנו עושים, כמו שכותב חיים אבו נפיה, והרב אלפנדרי, והפני חדש, ועוד גדולי העולם, שאנחנו מחמירים, עושים כמו רבנותם, מוצא שבת, מוצא כיפור, לחומרה, אבל לא לגבי נר חנוכה, או לגבי דברים אחרים, גם נקרא מגילה, אנחנו אף פעם לא ראינו בתכנסת, שכולם יחכו לקרוא את המגילה, לא יודע איך אצל החסידים, אצלנו בכל אופן, לא מחכים לרבנותם, קוראים את המגילה, מיד, צאת הכוכבים שלנו, מיד קוראים את המגילה, כפרט שיצאים את הענית, תל אביב, בני ברק, יש תענית אסתר באותו יום, זקנים יחכו עד רבנותם, יקראו את המגילה 40 דקות, 35 דקות, אנשים זקנים רעבים, צער בעלי חיים, לכן אנחנו לא מחכים לרבנותם, צאת הכוכבים שלנו, כמו המנהג, עד כהן, מרי נבון, ועוד פוסקים, ככה המנהג פשוט כמו הגאונים, רק בדבר של ספק כרת, סקילה, זה מחמירים כמו רבנותם. מה שדיברתי עכשיו, דיברתי על חנוכה ימי החול. כל ימי החול אנחנו מדליקים מוצאת הכוכבים, לא מחכים לרבנותם, כמו שהסברתי. מוצאי שבת של חנוכה, לא שבת הבאה, שבת שאחרי זה. יום חמישי בלילה זה ליל ראשון של חנוכה, מוצאי שבת, ליל שלישי של חנוכה, צריכים לחכות להדליק נר חנוכה, רק אחרי שיגיע רבנותם, להחמיר. ישירו מאותם כמה שירים, אליהו נביא וכדומה, אבל לא יקדימו. תגיד למה? אני אחכה מיד 20 דקות אחרי השקיעה, נצא את הכוכבים, ויצא השבת, אז אני אקיים את המצווה, אפילו אחרי עביד, לתוך חצי שעה הראשונה. למה אני אחכה עד... לא, תחכה כמו רבנו תם. קודם כל, רבנו תם, צריך לדעת, הוא לא יחידי בדבר. יש עשרות ראשונים. מרן כבר הביא, ביביעו מחלק ב', 20 ראשונים, עשרים כמו רבנו תם. בילקוט יוסף, הבאנו עוד. יש מי שעשה חשבון, הגיע ל-80 ראשונים. שימו לב, 80 ראשונים סוברים כמו רבנו תם. איזה ראשונים? חשובים. כמו, כולם חשובים, כן, אבל הבולטים שבהם, הרב סעדיה גאון, הראש, הראב"ד, הרמב"ן, הרשב"א, הראה, המאירי, הר"ן, הרז"א, סבא גמודרכי, רבנו פרץ, רבנו ירוחם, הרצב"א, הרב המגיד, אוהל מועד, הרוקח, כולם ראשונים, כמה מלאכים, ספר העיטור, ספר התרומה, הרב הים, הרב רוטבור, תוספות ריב, הריאז, הרמב"ן, הרשב"ם, אם הרב היה שומע אותי עכשיו, היה קצת כועס עליי, למה? אני אמרתי לכם את התוספות ריב בסוף, הרב היה כפי להגיד את הפוסקים הראשונים לפי סדר המעטן, הוא היה מהדונים של הראשונים, לפני כן הוא היה, מה אתה מזכיר אותו בסוף? הרב היה תמיד היה מהיר לי על זה, שהייתי כותב בספרים, כותב לא לפי דיוק הסדר, אחרונים של זמננו אנחנו יודעים, אף אחד לא יכתוב, כפסק הרב משאש, כפסק בן איש חי, קודם כל בן איש חי, אחר כך הרב משאש, כולם מבינים את זה, בראשונים, להיות בקי לדעת מי היה לפני מי, מי יודע לך, מרן היה בקי בכל, בכל הראשונים, כל האחרונים, מי היה לפני מי בצורה מדויקת, לכן אני לא דייקתי בדיוק, תוספות ריד זה לפני הרבה, הרמב"ן, הרשב"ם, מה כן, הנכד של רש"י, צריך לומר אותו בהתחלה, אבל לא דקדקתי, המנהיג, תומת הדשן, בדיוק בדרם, כולם פוסקים כמו דעת רבנו תם, יש אומרים שגם הרמב"ם סובר כך, יש ויכוח בדעת הרמב"ם, הרמב"ם כותב בפירוש המשניות, סוף פרק שני במסכת שבת, כותב אחר ביאת השמש, כלומר השמש כבר באה, כבר לא רואים את השמש, שקעה כבר השמש,
כוכב אחד יום, שני כוכבים בין השמשות, שלושה כוכבים לילה. הנה מפורש ברמב״ם כמו רבנו תם, אחרי השקיעה יש כוכב אחד, זה עדיין יום, זה רבנו תם. כי לפי הגאונים מיד אחרי ביאת השמש, מיד אחרי השקיעה, זה בין השמשות. אמרת לו כוכב אחד זה, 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 זה יום, זה כבר אחרי ביאת השמש. איזה חכם אחד הקשה על מרן, זה כותב את זה מרן בבי עובר, כן? עם פירוש המשניות. הוא הקשה על הרב, מה אתה מבין על הרמב״ם? זה גמרא מפורשת. הגמרא אומרת, כוכב אחד יום, שני כוכבים בין השמשות, שלושה כוכבים לילה, זה גמרא מפורשת. מה, תביא ראייה מהגמרא? זה לא ראייה. הוא לא שם לב. הרמב״ם מוסיף שתי מילים שלא כתוב בגמרא. כותב הרמב״ם, אחר ביאת השמש, אחר ביאת החמה, כוכב אחד יום, חולים. זה לא כתוב בגמרא אחר ביאת השמש, מה כתוב סתם? כוכב אחד יום, זה כדאי בעוד יום, לפני השקיעה, יש כוכבים ביום, נכון? כולם מכירים, יש כוכבים ביום, כן? אז כוכב אחד, זה נקרא יום, לפני השקיעה, אחרי, אחר כך, אחרי שני כוכבים, אבל הרמב״ם מדגיש, אחרי ביאת השמש, אחרי שהשמש שקעה, כוכב אחד, יום, לפי רבנו תם זה מובן, לפי הגאונים זה לא מובן, אחרי השקיעה זה כבר בלב משהו, הנה ראיה מכאן, שהרמב״ם סובר כמו רבנו תם. מקשים הרבה על שיטת רבנו תם, כתוב תרנגולים לפני החושך הם עולים על, על העצים או איזה קורה כזו, במקום שאין תרנגולים מי שנמצא במדבר מסתכל על העורבים, בפני השקיעה ככה סמוך לחושך הם מטפסים על איזה עץ או על איזה קורה ושם נרדמים, לא יודע מה עושים שם, אבל עולים על איזה קורה, נכון? זה הרבה לפני רבנו תם. רבנו תם היום נגיד, לא יודע בדיוק כמה, סביבות שש, נכון? מתי עולים אותם גולים? אנחנו תראו במושבים, מתי עולים אותם גולים? מתי עולים אהובים על העץ? על ה... הרבה לפני כן, עולים ב-440 עולים בערך. וזה רבנו תם? איך אפשר ככה? זה גמרא מפורשת. מה יענה רבנו תם לגמרא? זה גמרא אומרת מפורש, תם גולים ואהובים, זה כזה גמרא. מה יענה הזה רבנו תם? מחלק על הגמרא? ועוד מקשים, כתוב, זמן של, של תפילת נעילה, זה צריך שיהיה סמוך, חצי שעה סמוך לשקיעה, ואז צריך לסיים את התפילת נעילה עם, עם השקיעה, עם מצאת הכוכבים. לפי רבנו תם, שימו לב, חצי שעה לפני השקיעה זה ב-4:10, נכון? שיגמור את התפילה עד 6, כמה פעמים עם תפילת הנעילה? כמה שינגנו, זה לא נראה מוגזם הדבר הזה? נעילה ודאי, לא כמו רבנו תם, ככה מבקשים. זה לא קושייה. אמרתי כמה פעמים, מקושייה לא מתים, כל קושייה יש תירוץ. אדם שמסופק, אין לו שעון, מתי במדבר, מתי השקיעה? לא יודע מתי השקיעה. תראה את הנגולים. איזה הרבה זמן? החלק מן הדבר, החלק מן העבירה. אם תצמצם, אתה יכול לבוא לידי חילול שבת. לכן אומרים לך, את הנגולים עלו, תדע, זה כבר מתקרב לערב, תשמור שבת כבר. או הערבים עולים, רק תשמור שבת. זה רב חדי מילתא, כך כותב מפורש הרמב"ן בנון. כותב מפורש, מה שאמרו שיעור של תרנגולים, למרות שזה זמן רב מצד הכוכבים, הוא רמז לרבנו תם, אפילו אחי רב חד מילתא אמרו, שמו, תפילת נעילה, מה שהקשינו בזמנם, היה הרבה פיוטים תפילת הנעילה, וידוי, והבית כזה, לפעמים עד עכשיו יש במחזורים הישנים, אותיות קטנות, וידוי שתקנו בתפילת נעילה, אנחנו לא עושים את זה, היה תפילה ארוכה נעילה, לכן אמרו לך, תעשה את זה מ-4:10, שתגמור מצד הכוכבים, 10:06. כי היה תפילה ארוכה, הנה אתם רואים, יש קושייה, יש תירוץ. אבל אותם, זה לא קטיל כנראה בהגמרא, זה נכד של רש"י, גדולי הראשונים שלנו, ויש 80 ראשונים, שימו לב, 80 ראשונים שרים כמו רבנו תם, לבוא ולזלזל בזמן של רבנו תם, שאלו את החזון איש, אמרו לו, צריכים להחמיר כמו רבנו תם או לא? ענה להם החזון איש, זה כתוב בהגות שלו, אומר, חומרת רבנו תם היא כמו הוראה של סנדרי גדולה. ואמרו שהחזון איש היה מדליק במוצאי שבת של חנוכה, כך כתוב בשמו, 20 דקות אחרי השקיעה. כלומר, לא שומר רבנו תם, בחנוכה, כן? כל השנה כולה, אמר זו ראה כמו ראה שסנדרי גדולה. לשמור רבנו תם, כל שבת ושבת. בשבת חנוכה הדליק 20 דקות אחרי, זה לא מסתדר. לכן רצו להגיד, מה שכתוב, חומרת רבנו תם כמו סנדרי גדולה, זה לגבי קוצו של יהוד. זה לא החומרה שרבנו תם לגבי שבת, זה קוצו של יהוד, משהו אחר לגמרי. איך רצו להגיד? הרב שלמה זלמן אוירבך וגם הרב אלישיב, הם פוסקים שניהם שמדליקים מוצאי שבת מיד, לא בדיוק קצת הכוכבים,
יצא תעשה אחרי זה, אחרי כל חצי שעה הראשונה אחרי יצאת הכוכבים, דילו הדליק, מדליק, מדליקים גם אחר כך נקים. 40 דקות, 50 דקות אחרי השקיעה, עדיין זה זמן שיכול להדליק. כך כותב הרבי בך, ככה מביא בספר פניני חנוכה בשם הגאון הרב אלישיב. כך כותב גם כן בית הלוי, הסבא של האבא של רב חיים גריז, הסבא של הגריז, הוא כותב שמדליקים במוצאי שבת של חנוכה מיד בצאת הכוכבים. לא צריכים לשמור בבנותם. אבל מרן לא סובר כך. כל הכבוד לרב שלמה זלמן, רב אלישיב, שיהיו גדולי הדור, וגם מרן היה גדול, גדול מכולם. ומרן אומר לא, אתה מחמיר חומרה של ספק כרת, ספק סקילה, תחמיר גם במוצאי שבת של חנוכה. אתה רוצה להקפיד, להדליק לחנוכה בתחילת הזמן. הרי הנחה למעשה מרן פסק שמדליק והולך כל הלילה, מדליק והולך. שלא ידליק חצי שעה ראשונה, מדליק אפילו משעה, שבע, שמונה, יכול להדליק. אתה רוצה רק להחמיר, לכתחילה הזמן של, אתה רוצה להחמיר לחשבון של ספק, של כרת, של סקילה, לכן מרן היה פוסק לחכות לזמן רבנו תם. גם הרב משה פיינשטיין, לא פוסק, שמי שנוהג חומרה כמו שרבנו תם, רוצה שבת של חנוכה יחכה לזמן רבנו תם. הגריז, זה הנכד של הבית הלוי, היה בית הלוי, הבן שלו היה רב חיים בריס, והנכד היה גאון הגריז, נכון? ביצחק זאב, סולובייצ'י. הנכד שלו, הוא חלק על הסבא שלו, מותר. רבנו תם חלק על הסבא שלו, נכון? חלק הסבא שלו, אומר לו, אני מחכה לרבנו תם. בספר נטעי גבריאל, רואים בשם האדמו"ר מצאנז, שהיה לפני 40-30 שנה, היה גאון עצום בתורה, והיה לומד חברותה עם הרב ציון לוי, רב של פנמה, למדו חברותה תשובות של יביע עומר. כשמרן הגיע לחנוכת בית החולים לניאדו בנתניה, אז הרב הגיע שמה, בדרך היה פקקים, כבר אז היה פקקים, היה פקקים, והרב איחר קצת, היה צריך לפני מנחה. הוא ביקש רשות תרבו מצאז, אני רוצה לעמוד בצד, לפני מנחה, שלא יעבור הזמן. מה אתה בלחץ? אתה כותב יביע עומר, חלק ב' סימן כ"א, שאפשר לסמוך על רבנו תם, נכון? צריך להחמיק כמו רבנו תם. אז חכה, יש לך זמן עוד למנחה, מה אתה רוצה? רבנו תם עד 10:50, מה אתה רוצה? הרב קודם כל הרב שמח שבו חושב האדמו"ר כזה גדול, גאון בתורה, גם צדיק וגם גאון, לא תמיד זה מצוי, כן? גם צדיק וגם גאון, הוא אומר שלומד רבי עומר, מביא לו את התשובה וזה, אבל הרב לא הבין אותי, אני קבעתי להחמיר, מוצא שבת, מוצא כיפור, להחמיר כמו רבנו תם, אבל לא להקל כמו רבנו תם, לעשות מנחה אחרי זמן שיצאת הכוכבים שלנו, זה מחל המתנה, ספר מחל המתנה. סטמר, יש מקומות, שמעתי, לא ראיתי, שמעתי, יש מפעלים אחרי יצאת הכוכבים שלנו, סומכים על רבנו תם, מי שבא לשם לא יצטרף, אמרו לו צוותר, תבוא, אתה עשירים, תשתית בנו מיליאן, סליחה, אני לא מצרף לכם, לא יש שותף לדבר כזה, זה ספק משהו מחל למתנה, נכון, לפי רבנו תם, לפי השולחן ערוך, יכולים להתפלל, לעשות חזרה, עדיין זה יום, אבל יש לך את המנהג של הגאונים, במלחת כהן מעיד שככה המנהג, 1,000 שנים ככה המנהג, זה לא דבר חדש, איך נעשה נגד המנהג, להקל בדבר שבחל למתנה, לכן לא יתפלל מנחה, מי שהפסיד מנחה, הגיע לצאת הכוכבים שלנו, של הגאונים, יעשה עפית שתיים, לא יעשה מנחה אחרי יצאת הכוכבים שלנו, אפילו אם הוא יחסית צעת מהר, שחזור בתשובה, שיתפלל לצאת הכוכבים שלנו, אני לא אומר להם מה לעשות, יש להם את החכמים שלהם, האדמו"ר שלהם, הם עושים כמו שהם פוסקים, אני לא אומר לעשות, אני אומר לנו, אנחנו הספרדים, לא נעשה מנחה אחרי יצאת הכוכבים. הנה, אדמו"ר מצאנז, הוא היה נוהג להדליק נרות חנוכה במוצאי שבת של חנוכה ברבנו תם, לא כמו החזון איש, חזון איש עשה, הרב אלישיב, חזון איש, הרב אויבך, הדליקו קצת הכוכבים של הגאונים, רגיל, הרב חולק עליהם, כמו הרב משה פיינשטיין, כמו אדמו"ר מצאנז, כמו הגריז, וספק דאורייתא, ספק שכרת, לכן למוצאי שבת עוד שבועיים של חנוכה, לחכות בזמן רבנו תם, רק אז להדליק נרות חנוכה. יש מי שטען שכל זמן של רבנו תם לא שייך פה בארץ ישראל, תצא בחוץ בשעה 5:10, 5:05, תצא תראה הרבה כוכבים, בפרט אם בחורף יותר בולט את הכוכבים, אדם שיסע לעמוקה, לא לחשבון הלימוד, בין הזמנים, יצא בעמוקה, יצא בשעה 5, ראה כמה כוכבים יש, כל השמיים מלאים כוכבים, שם זה חשוך, טוב, בעמק זה, אחרי זה נקרא עמוקה, כן? שם אתה רואה את כל כוכבים, זה בולט הרבה כוכבים, אז למה אתה אומר כמו רבנו תם? אולי זה הרבה יותר דיבר בצרפת, בצרפת, באירופה, שם היה הרבה זמן עד שהגיע חושך,
שם הוא דיבר, הוא דיבר בארץ. אז הטענה הזו היא לא נכונה. יש לנו אבן עזרא בפרשת בראשית, ויהי ערב ויהי בוקר יום רביעי, אומר אבן עזרא, זה לפני כמעט 900 שנה, אני לא מדייק בדיוק, פחות או יותר, זה קדמון, אומר אבן עזרא, ודע שכל עוד שהחמה נמצאת בעומי הרקיע, נניח זה כדור הארץ, והחמה יורדת פה, ידע כבר, והשקעה החמה, אבל יש עדיין קרני האור, אתה מגיש עדיין אור, לפעמים מי שהולך ליד חוף הים, רואה הרבה זמן אחרי השקיעה, עדיין אור, מי שנוסע במטוס, בשעות כאלו, למעלה נמצא בשמיים, לא בשמיים, נמצא למעלה, יראה הרבה אור, יראה, למטה יסתכל יש חושך, אבל למעלה יש אור, אומר אבן עזרא, צריך שיהיה חושך עד שיהיה חושך בעבים, שבענני כבר יהיה חושך, מה זה? זה אבן אותם, איפה היה אבן עזרא? הוא היה בקהיר, קהיר בירושלים, פחות או יותר זאת הדבר, איפה שכמה דקות, אם שם אתה אומר כמו רבנו תם, אז גם בירושלים יש תוספות אבי ישעיה מיטרני הראשון, יש תוספות עוד כמה ראשונים, אני שם לא זוכר, נקודים מפורש, כמו אבן עזרא, אז הנה הם הגיעו שם הקושיה, שבארץ ישראל אתה רואה חושך, אפילו אחרי אבו צריך שיהיה חושך, חושך בערבים, תוספות ריד, שם הזכרתי, כן, תוספות ריד, קודם מפורש, צריך שיהיה חושך למעלה בשמיים, שכל יהיה חושך, אתם תלכו תראו במדבר, מקום שפתוח, שדה פתוח, תראו אחרי השקיעה, בפרט בקיץ, זה יותר בולט, חורף שעננים, אז לא מרגישים את זה, בקיץ, אתה רואה שעה אחרי השקיעה שלנו, אתה עדיין אתה רואה, נכון, אנחנו רואים כוכבים, אבל צריך שיהיה כוכבים קטנים, לסחב, בינוניים, לא גדולים ולא קטנים, וסמוכים אחד לשני, אתה רואה כוכבים רחוקים, אחד כאן ואחד כאן, לא קרים אחד לשני, לכן זה לא נקרא צאת הכוכבים, מה צאת הכוכבים? כוכבים בינוניים, אני לא בקיא מה נקרא כוכבים בינוניים, וסמוכים אחד לשני, וזה זמן שרבנו אותם, אז מקושיה לא מתאים, היה פעם חכם אחד, שאל את הגאון, רבי חזקאל אברמסקי, יש לו, על הש"ס, חזון יחזקאל, יש לו סדרה שלמה חזון יחזקאל, אמר לי, פעם אני לא מעיין בזה, והוא לא מביא אחרונים, בכלל, לא רב פעלים, לא חכי לב, לא נדע בידע, הוא מביא גם אחרונים, גם אני לא אביא אותו, לא, זה כאשר עשה כן יעשה לו, לא, הרב מתכוון להגיד שלא מרבה לעיין בזה, זה הכוונה, אבל היה גדול, אין ספק, היה גדול בתורה, הוא שאל במכתב לרב מבריס, שלח לרב מגריז, שלח לו, איך ייתכן שרבנו תם קובע שזמן רבנו תם זה 58 דקות עדיין זה יום, עוד רבע שעה ספיק וספיק לילה, רק שעה ורבע זמן של השקיעה שלנו זה רק עד צאת הכוכבים, נביט לשמיים ונראה, תסתכל לשמיים ותראה, יש הרבה כוכבים, כתב לו בחזרה הרב מבריסק, אל תסתכל בשמיים, תסתכל בשולחן ערוך, ברב פסק עם רבנו תם, גמרנו, זה הלכה, שנבוא לשמיים אז נשאר את רבנו תם, יסבירו לנו, לא צריכים להגיע שנבוא לשמיים, ברוך השם גם פה, אז אנחנו מבינים את זה, לפי אבן עזרא, לפי תוספות ריד, לפי רבי ישעיה מיטרני הראשון, לפי דברי זה מובן, עדיין יש השפעה של קרני השמש, ועדיין זה יום, מתי נקרא לילה, צאת הכוכבים? שעה ורבע אחרי השקיעה שלנו, לפעמים אותם צאת הכוכבים, רבי שמואל לניאדו, היה בחלב, בסוריה, רבי יעקב פראצ'י, לפני 250 שנה, היה בדין באלכסנדריה, רבי צדקה חוצן, היה בדין לפני 150 שנה, בערך, אני לא מדייק, בבגדד, צדקה המשפט, בספר שלו, הרב אלפנדרי, היה בצפת, פה בארץ ישראל, כולם קודמים להחמיר כמו רבנו תם, אם נלמד כמו אותו חכם, בבני ברק, שהוא טוען, שרבנו תם לא שייך בארץ, רק בספרד, בצרפת, כמו כאלו, אבל כאן אתה רואה כוכבים אתה רואה, אז איך הם כתבו, בשמואל לניאדו, יעקב פראצ'י, צדקה חוצן, כל אלו כתבו, הפרי חדש, היה רבה של ירושלים, איך התפסוק כמו רבנו תם? איך הרב פנדרי שהיה גאון עולם פסק כמו רבנו תם, חמיד כמו רבנו תם? איך? אתם לא רואים שיש הבדל בין צרפת לבין ארץ ישראל? על כוחך כמו אבן עזרא הם הבינו, כמו רבי ישעיה מיטרני הם הבינו, כמו תוספות ריד הם הבינו. אז מזה מקשים, מה שאתה עיניך לראות, אל תסתכל בשבילם, תסתכל בשולחן ערוך. לכן צריכים להשתדל להחמיר כמה שאפשר חומרה של רבנו תם כל שבת ושבת, וגם יום הכיפורים. אבל מוצאי שבת, וגם גם מוצאי שבת של חנוכה, לא אבל סליחה. גם את השבת של חנוכה, אדם יחכה שיגיע רבנו תם ואז ידליק, מי שמסתכל בספרים של רב אלישיב, של הרב אוירבך ושל בית הלוי, יכול לחשוב, הנה הם כתבו לי שלא צריכים לחכות, אבל שיסתכל בספרים של מרן, מרן פסק
דבר בלקות יוסף שיצא לפני 30 שנה, ואז כתב את זה בשם הרב, יוצא שבת של חנוכה לחכות לזמן אבינו תם. ברוך אדוני לעולם ואמן ואמן. מי חנה וקשה? מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרן, דוד ושלמה, הוא יברך וישמע ויגדל את כל הקהל הקדוש הזה, אלו שנמצאים כאן, שנמצאים בעזרת נשים, מלמטה, אלו ששמעו את השיעור דרך תחנות הלוויין, דרך רדיו קול חי, דרך רדיו מורשת, דרך קו ההלכה, דרך המלך, מכד העלמה יברך אתכם, יזכה אתכם, ישב קוצר אתכם, שכולם יהיו בריאות איתנה, ונערה מעליה חוט עמים ושנים, אמן כן יהי רצון.